לכל זן יש את הייחוד שלו, ולנו בתור משק קטן יש את היכולת לדגום את החלקות, כל אחד בנפרד, ולהחליט את זאת אנחנו מוסקים עכשיו, ואת הקורונקי אנחנו נמסוק אולי עוד 3 שבועות. מצד שני, יש את היצרנים, בדרך כלל היצרנים הקטנים, יש גם יצרנים גדולים שמייצרים שמן זית. זאת צלול, זה יתקע, אנחנו יכולים לעבוד איתה. חלק של הריח, הזכירה את אבא שלה. תביא לנו מה את עכשיו חותכת. קניסטל, זה ממש כמו, בגלל זה קוראים לו גם פרי הביצה. ובעולם משתמשים בזה בתעשיית הגלידות. כאילו... הראשונה של העונה. מעט מאוד מפריע. ריח של לוחמנית. וואי, זה מתוק. מתוק או חמוץ, מה תגידי? מתוק ברמות. מתוק. מתוק? מוצצים בעצם רק את הציפה הלבנה, ויש בזה טעם של וניל. ובגלל זה קוראים לזה שועית הגלידה. זה מתוק בטירוף. איפה את רואה מתוק? מתי אנחנו יכולים לאכול את הבננה? אני חוטפת פטל שהוא חמוץ. יש פה אחד יפה, תראי. במיוחד תות עץ לבן. עץ לבן. טעים. איזה כלי צבעוני כתבת. גולדנברי, נקרא גם שלפח, דובדבן היהודים. הציפה בעצם מגנה על הפרי. וואי, טעים. ישר? בדיוק. מושלם. יש, רואים את השחרחר? כן. יאללה, בוא נקטוף. זה גם נקטף בקלות, זה אומר שזה שיא הבשל. טעים. עכשיו התחלתי לקחת תומות. הן יותר מתוקות. טעימות. רק השעה? מי? טעים. טעים. מתוק. תראו איך היא נשפכת, איזה שלמות. ברגע שחם, אז הם מיד נכנסים ללול, כי גם יש צל וגם יש מעבירים. אנחנו בגידול האורגני כמובן לא נותנים שום דבר שקשור לאנטיביוטיקה, מגיל 0 עד גיל השחיטה. נתנו לכנרת, זה הדג הכי קטן בכנרת. סוג של קרפיון, אבל יש לו את התכונות של סרדין. יש לנו פה דג שדגת היום, נכון? לא צריך רוטב, בעיניי רוטב מקלקל את זה. לא, תחכו, העלה שלהם בעצם תמוללו ותריחו. מה שקורה בעגבניות, אנחנו עכשיו נמצאים בעונה שאם יהיה חם מדי, אז לא תהיה לנו חנתה הפרחים, לא יהיו עגבניות. המזג האוויר הזה שיש עכשיו שימשיך, זה בעגבניות, בדלאות. אם ימשיך לנו שבוע-שבועיים מזג אוויר כזה, אז יהיה לנו חנתה מלאה, יהיה לנו הרבה פרי גם בעגבניות וגם...